הלווייתו של מוחמד עבד, תושב הכפר עיסאוויה, שנהרג ביום חמישי, יצא היום מביתו. גם דגלי חמאס נצפו בלוויה, והאימותים באזור לא פסקו כל היום. מסלם אל-ג'וזמן, מנאזל, מנשארע, על אל-מוכתסל פיל עיסאוויה, פיל מקברה, רחין נפתח אל-מוכתסל, חתה נקום בלוואג'ב. עבד, לפי גרסת המשטרה, נורה לאחר שירה זיקוקים לעבר שוטרים במהלך עימותים שהתפתחו בכפר. אך המשפחה מציגה גרסה שונה לגמרי. ואני استغربت ان اطلق النار على هذا الشاب رغم ان يعني بما معناه لم يعني لم تؤدي يعني حياه الشرطه او الموجودين الى خطر يعني. גופתו של הבית שוחררה רק היום, המשטרה דרשה בהתחלה לקיים לוויה מצומצמת וחזרה בה, היום נפגש מפקד מחוז ירושלים עם מוכתר הכפר בניסיון להרגיע את הרוחות. בכפר עיסאוויה רואים בהחזקת הגופה במשך 4 ימים כצעד ענישה קולקטיבי. שיעור יעני עיקוב, עיקוב מש לאמו, אבו עיקוב לאהלו, בלדו, ושאר פרסים בשקל עם, יעני... האימותים שפרצו מאז יום חמישי גלשו לשכונות הסמוכות כמו סילואן ומחנה הפליטים שעופת, ומבחינת תושבי האזור מדובר במצב תמידי. עדת מרות, ברוח משוק לסיעה 6:30 עבר רמבן, בחקי ללג'ונדי, לש מסקר לבלד, לש? לכל מי שעמם, לחור אנא. יעני ביעמלונה מועמלה כאננה חיוונת. והזה אמר מרפוז. ומה שעוד מסעיר את השטח מבחינת התושבים הן התמונות האלה של חנוכת דרך העלייה לרגל מבריחת השילוח בכפר סילואן עד סמוך לכותל. Job is to represent the United States of America. השתתפותם של שגריר ארצות הברית פרידמן והשליח האמריקני גרינבלט נתפסת אצל התושבים כלא פחות מהתגרות מוצהרת. באמת שהוא מנובל בבא בבוטח כאילו שהוא הגיבור שהוא שחרר את ירושלים. מה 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 זה זה? מה זה? איפה מוכרים את זה? שיבינו, אין לנו מה להפסיד. בתים שלנו להריסה כל הזמן. הנה עכשיו רוצים להרוס בסילואן איזה 50 בתים ובאים לפתוח מנהרה. מה יותר חשוב, מנהרה או להרוס בית? תושבי סילואן טוענים זה זמן רב כי החפירות מתחת לבתיהם סודקת את קירות הבתים בכפר שעלולים לקרוס בכל רגע. את כל הבית תסתכל מפה לפה לפה, אבל אנחנו לא יכולים לקנות. זה פרטיות של האנשים, כל הבתים ככה. בלילה אתה שומע את הקונגו עובד. איך שאתה שומע עזתים במנהרות שחופרים לכיוון היישובים היהודים, באנשים לא יושנים, במתלוננים. בו אנשים מתלוננים אותו דבר, אבל אף אחד לא שומע להם. אין אוזן קשבת. מכל מקום, לא ברור אם המצב בשכונות מזרח ירושלים עשוי להירגע בקרוב, אך ההתפתחויות בשבוע האחרון מראות שהזירה הנפיצה הזו עלולה לבאור בכל רגע.